קבלת דרגות הקצונה במשולב לטקס ענידת הכנפיים ביום חמישי מסמלים את סופו של קורס ההכשרה הארוך והקשה ביותר בצה"ל. 3 שנים בהם נתתם את כל כולכם. יומם וליל, מאמצים אדירים ואתגר בלתי פוסק שרק הולך וגובר עם התקדמות השלבים בקורס. בוגרים, לוחמים, עמדתם באתגר, צלחתם הקשיים, עברתם המבחנים, התשואות לכם, הרווחתם זאת ביושר.